מציאות היברידית, יצרנית היברידית. טיפילינג נוסדה לפני כ-30 שנה, ומאז היא עשתה מהפכה בשוק ציוד התקשורת הביתי והמקצועי. טיפילינג נחשבת למותג התקשורת הנמכר ביותר בעולם בתחום הריטייל, ובישראל היא משווקת על ידי בנדה כבר מעל 15 שנים. בשנים האחרונות, בנדה וספקיות הסלולר והאינטרנט בארץ עובדות בשיתוף פעולה נרחב עם מוצרי טיפילינג השונים, וזה לא קורה סתם. לטיפילינג יש מגוון פתרונות רחב ביותר. החל ממתאמי USB פשוטים למחשב ועד למערכות מגדילי טווח אשר עובדות בטכנולוגיית מש המיועדת למשתמש הביתי. עבור השוק המקצועי יש לטיפילינג סל פתרונות יהודי ומתקדם, כמו למשל משפחת המוצרים של אומדה, המספקת פתרונות תקשורת המנוהלים הן בשרתים מקומיים והן בענן. מוצרי טיפילינג כוללים פתרונות התומכים בקדמת הטכנולוגיה. מודמים התומכים DSL בפרופיל 35B, נתבים אלחוטיים בתקנים מתקדמים, נתבים סלולריים, מגדילי טווח אלחוטיים, מגוון מתגים כמו מתגים שולחניים, מתגים לארונות תקשורת, מתגי POE, מתגים אופטיים, והם כולם עובדים ברמות ניהול שונות. בנוסף, טיפילינק מייצרים גם מצלמות IP אלחוטיות, מתאמי רשת על חשמל, הם גם נכנסו עכשיו לנישה חדשה של בית חכם, הם מייצרים נורות חכמות ושקעים חכמים. טיפילינג תמיד שומרת על חדשנות ומייצרת דגמים בעלי תכונות חדשות וטכנולוגיות התקניות ביותר, ובכך היא שומרת על יתרונה עבור סוגי המשתמשים השונים. תקשורת אלחוטית צוברת תאוצה רבה בעשור האחרון, הן בארגונים וחברות גדולות ואפילו במקומות בילוי מסעדות וקניונים. פתרונות תקשורת אלחוטיים לשטחים גדולים ו/או משתמשים מרובים ידועים כפתרונות שעלותם גבוהה. טיפילינג מציעה את הפתרון הכולל, החל מאקסס פוינטס פנימיים וחיצוניים, מתגים מנוהלים, נתבים מקצועיים ועד לשרתי ניהול אשר מתממשקים לציוד הנוסף ומנהלים את רשת התקשורת של הארגון מרחוק. מדובר על ערך מוסף ותמורה עצומה לכסף. אנחנו חיים בעידן שבו הכל מושתת על גבי רשת האינטרנט, החל מהאקסבוקס או הטלוויזיה החכמה, מגבר השמע, שואב ואבק, מכונת הכביסה, מקרר ואפילו מצלמות האבטחה. עבור כל אלה השיקה טיפילינק את המותג שנקרא דקו, אשר עובד בטכנולוגיית מש וכולל מגוון עצום של מוצרים. פתרון הדקו הוא הפתרון המלא והמושלם להגדלת טווח הקליטה בבית, תחת שם רשת אחת עבור משתמשים רבים המחוברים בו זמנית. באמצעות האפליקציה ניתן לשלוט על הרשת בכל זמן ובכל מקום בעולם, החל מחסימת משתמשים ברשת הפרטית שלך ועד לחסימת אתרים ספציפיים והגדלת זמני הגלישה. ניתן לתעדף משאבי רשת למשתמש מסוים, כמו המחשב גיימינג של הילד או המחשב הפרטי שלך בבית. המציאות של עבודה ולמידה מרחוק יצרה ביקוש אדיר לשיפור קליטת הרשת הביתית ולפריסת קליטה אלחוטית בכל חדרי הבית. טיפילינג פיתחה פתרון טכנולוגי העובד בטכנולוגיית מש עבור הנתבים ומגדילי הטווח הקיימים של היצרן. נכון להיום, רוב הנתבים ומגדילי הטווח הקיימים במגוון תומכים בטכנולוגיית One Mesh, והיא מאפשרת מעבר חלק בין היחידות ללא השעיות וללא קטיעות וידאו. בין המוצרים השונים ניתן למצוא מגוון נתבים ביתיים סלולריים הנותנים מענה ללקוחות שאינם מחוברים לספקית אינטרנט ומעוניינים ברשת אינטרנט ביתית יציבה. בנוסף, טיפילינג משווקת נתבים סלולריים ניידים קומפקטיים לאותם אנשים המעוניינים לעבוד דינמית ולהתחבר לאינטרנט במקומות ציבוריים. לפני כשנה, טיפילינג השיקה סדרת מוצרי ה-Wi-Fi 6 שלה, שהיא עובדת בתקן AX, אשר בו היא מציעה נתבי תקשורת אלחוטיים העובדים בדור החדש, שהיא טכנולוגיה מהירה יותר, יציבה יותר, יכולת להתחבר להרבה יותר משתמשים בו זמנית, 100 ואפילו 200 משתמשים, וזאת לעומת הדור הקודם שידע להכיל בין 10 ל-20 משתמשים בו זמנית על הרשת. לאחרונה, טיפילינק השיקה נתבי גיימינג בעלי מעבד חזק ומהיר במיוחד, בעלי חיבור קווי במהירות 2.5 ג'יגה וחיבור אלחוטי עם 8 אנטנות לטווח קליטה מקסימלי. הביקוש בעולם המודרני למוצרים אלחוטיים כל הזמן עולה, ובהתאם גם ההיצע. טיפילינק עובדת כל הזמן על פיתוח מוצרים חדשים לשלל הקטגוריות, ואף חידוש בסגמנטים חדשים כמו בית חכם והבטחה. הביקוש לפתרונות תקשורת אלחוטיים ימשיך לתפוס תאוצה ולגדול לצד פתרונות תקשורת המסורתיים, הקוויים, ולתת מענה לכל לקוח בהתאם לדרישותיו. לפרטים נוספים פנו לאחד מהמשווקים המורשים שלנו. אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של בנדה מגנטיק. We'll be right back.